קימאמה זה פרפר בניבי אינדיאני, ואנחנו מאמינים שבקימאמה, שזה מקום שבו נפגשים בני נוער מכל העולם, אנחנו בעצם מחוללים שינוי. אין פה טלפונים, ואין פה מחשבים, ואין פה תקשורת. אז במהלך שבועיים החניכים חייבים לייצר חברויות ואינטראקציה, לדבר אחד עם השני, ליצור, לשיר, לנגן. והחברויות האלה הן ממש חברויות לכל החיים, כי הילדים גם חוזרים שנה אחרי שנה. קימאמה שף זה מסלול חדש שאנחנו פתחנו בקימאמה. אנחנו כל פעם מביאים שפים שונים. היום יש לנו פה את השף שאול בן אדרת. האוכל שאני הכי אוהבת זה לזניה בולונז. My favorite Israeli food is falafel and hummus. אני אוהב ממש את הקני דלח של סבתא ואת האוכל של אמא. אני הכי אוהבת סלט. אני אוהב להכין דברים, אני לא תמיד אוהב לאכול אותם. לי קוראים שאול בן אדרת, והיום באתי קצת ללמד אתכם איך להכין, ובחרנו אוכל איטלקי דווקא. מה שאנחנו הולכים להכין היום זה אנטיפסטי, אחרי זה אנחנו נכין יוקי, אחרי זה אנחנו הולכים להכין טרמיסו ענקית. אפשר להתחיל לעבוד? כן! Yeah! חבר'ה, אני רוצה שכל אחד יעשה את מה שהוא חולם עליו, מה שבא לו לעשות. אני רוצה שאתם תחשבו על זה. הרי בישול זה עניין של יצירה. מעולה, שן של שום. מסובבים לשני הכיוונים, בניגוד. ואז מקלפים לתוך שניות. את צריכה לתפוס את הגזר ככה ולתפוס את הפומבייה, ואז להתחיל. מלח ופלפל, איפה הפלפל? שימו פלפל. תשמע, הרמה נהדרת כאן, חמודים, הם בכושר, הם רוצים, הם חותכים, הם יודעים, הם מנסים, השאלות שלהם נכונות. יש כאן עתיד למקצוע, חבר'ה, זה לא צחוק. הוא ממש טוב, ואני גם גיליתי שיש לו הרבה מסעדות שאני אוהבת ושלא ידעתי שזה הוא שעושה אותם, אז כיף לבשל איתו. כדי להכין ניוקי, כן? אנחנו צריכים תפוחי אדמה, כן? אנחנו צריכים קמח, אנחנו צריכים ביצים. זה הבסיס. זה נורא כיף לבשל, זה למה בחרתי את המסלול הזה ולא ים או אמנות. It's fun because you're also cooking with all your friends and everything. And it's just so fun. You learn so much. I'm having lots of fun. איך אני יודע שאנשים עובדים קשה? לפי מה? אם אני רואה שהם מלוכלכים בפרצוף עם קמח. נזרוק אותם לתוך המים לאט לאט. עד שהם יצאו. אם הם לא צפים, אז משהו כאן לא בסדר. כן. מסתכלו רגע. יוקי עם עגבניות ובזיליקום, כן? מי רוצה לעזור לי? מי רוצה לשים לי כאן גבינה? מי רוצה לשים לי? קדימה, קדימה, לגרד, לגרד, לגרד! קדימה, קדימה, לגרד, קדימה! לגרד כאן עוד, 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 קדימה! קדימה! וואו. בוא תחלק, בואו לחלק, בואו לחלק, בואו לחלק! אתם יודעים מה הפירוש של טרמיסו באיטלקית? תרים אותי. שמתי קצת נס קפה וקקאו, בסדר? מה שאנחנו עושים זה לוקחים את הביסקוטים וטובלים אותם. בסוכר? לא. ברוטב. יאי!
תעשו עם הכפית איתי, אחד, אחד, ככה, שתיים, שתיים, שנייה, שנייה, שתיים מסתובב, שתיים מסתובב, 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 שלום! אחלה ילדים, נורא כיף, באמת, יש כאן איזה כישרון של בישול, יש כאן הרבה יצר, הרבה חשק, כאילו. הם עושים גם חשק ללמד אותם, נורא כיף איתם.